שלום שלום, שאלה. האם יש לאדם ייעוד בחיים, ואם כן מה? תר שואל, קודם כל השאלה הייתה טובה, כי לא, יש כאלה שהם לא חכמים, אז הם ישר שואלים את השאלה, מה הייעוד של האדם בחיים? יש איזה ספר שנחשב לספר חכם במרכאות, שההתחלה שלו אומרת שהדבר החשוב ביותר שעבור האדם זה לדעת מה חובתו בעולמו. נראית האדם, את, כאילו בין, הספר מתחיל ומסביר מה הדבר הכי חשוב שבן אדם יכול לדעת. הדבר הכי חשוב שבן אדם יכול לדעת זה מה החובה שלו בעולמו. והספר הזה נחשב כמובן לספר מאוד חכם, אבל אתה יותר חכם מהספר. למה אתה יותר חכם מהספר? כי אתה לא שאלת ישר מה הייעוד של האדם בעולם, אתה שאלת האם בכלל יש ייעוד לאדם בעולם. כי בעצם צריך להבין, השאלה, עד ששואלים מה הייעוד, צריך לשאול האם בכלל יש ייעוד. ומה אתה חושב, שיש ייעוד או שאין ייעוד? חושב שהייעוד זה שאין ייעוד. מה זאת אומרת? שבעצם יש, כאילו אדם צריך לחיות, אז יש לו ייעוד. מי אמר שזה ייעוד? אולי זה שטות, אולי אין ייעוד, אולי צריך אפשר ללכת לחפש את הגג הקרוב ולקפוץ ולסיים את הסיפור? תראה, אם אנחנו נתבונן... אני לא חושב שאתה צריך לקפוץ, כי ברגע שאתה לא רוצה לקפוץ, אז אתה לא תקפוץ. אם אנחנו... בוא ננסה להבין את השאלה. ננסה להבין את המהות של השאלה. השאלה האם יש ייעוד לאדם בחיים, אם כן מהו. מה המהות של השאלה? המהות של השאלה נובעת מכך שבחיים שלנו בעולם יש המון סוגי תהליכים. ויש תהליכים שיש להם ייעוד, ויש תהליכים שאין להם ייעוד. לדוגמה, קורה איזה משהו, ויש לדבר איזה סיבה, יש לדבר איזה תכלית, יש לדבר איזה ייעוד. בן אדם נגיד אוכל כדי להיות שבע, אוקיי, הוא עושה את הפעולה לשם ייעוד, לשם מטרה. לעומת זאת, יש בעולם שלנו הרבה דברים שהם נעשים ללא ייעוד. לדוגמה, נגיד זורקים קוביות שש בש. ואז יוצא לך עכשיו איזה מספר. האם יש ייעוד למה יצא דווקא המספר הזה? האם יש סיבה למה יצא דווקא המספר הזה ולא יצא מספר אחר? אין סיבה, אף אחד לא מבין מה הסיבה שיצא המספר הזה ולא מספר אחר. זה מה שנקרא אקראי. עכשיו, האדם כשהוא בעולם הוא חווה שיש תהליכים של תכליתיות למען איזה מטרה, ויש תהליכים שהם חסרי מטרה, שכביכול הם נעשים סתם באופן אקראי. גם האדם עצמו, הרבה פעמים הוא עושה סתם דברים, הוא לא כל מה שהוא עושה זה בשביל סיבה, הוא לפעמים סתם, נגיד עכשיו שאני מוזיז את האד ככה, מה הסיבה שעוזזתי אותה דווקא ככה ולא ככה? אין סיבה, אנחנו אומרים, למה עוזזתי ככה כדי שיהיה לך מה לשאול, יכולתי גם לעשות אחרת. מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שבעולם שלנו, יש דברים שיש להם ייעוד, ויש דברים שאין להם ייעוד. ובעצם בגלל שהתודעה של האדם חובה הבדל בין יש ייעוד לבין אין ייעוד, אז השאלה בעצם אני שואלת, האם יש ייעוד לחיים? האם בעצם יש ייעוד לאדם? והאמת היא שהשאלה הזאת, האם יש ייעוד לחיים של האדם, היא תת שאלה של שאלה אחרת. מה השאלה האחרת? השאלה שיוצאתי ממנה זה השאלה האם יש ייעוד לחיים של האדם, זה בעצם השאלה האם יש בכלל ייעוד לעולם. כי אם לכל העולם כולו אין ייעוד, אז לא יכול להיות שיש ייעוד לבן אדם. נכון או לא נכון, הגיוני? כאילו אם יש לנו תהליך גדול, נגיד שניקח נגיד את תהליך בריאת העולם, תהליך היווצרות היקום, ניקח אותו. עכשיו, אם לתהליך של העולם עצמו אין שום ייעוד ומטרה, אז לא יכול להיות שיש ייעוד לחיים של האדם, כי החיים של האדם הם גרגיר מאוד קטן ברצף האירועים בציר הזמן. ועכשיו, לעומת זאת, אם יש ייעוד ותכלית ללמה העולם הזה קיים, יש כאילו סיבה למה בכלל העולם הזה קיים, אז בעצם אולי יש סיבה למה, מה האדם צריך לעשות או לאיפה האדם צריך להגיע. זאת אומרת, בעצם שמישהו רוצה למצוא תשובה לשאלה האם יש תכלית לחיים של האדם, הוא בעצם צריך למצוא תשובה לשאלה האם בכלל יש תכלית לקיום, מה התכלית של הקיום, למה בכלל הדברים קיימים. עכשיו, למה בכלל באמת הדברים קיימים? עכשיו, מי שיתבונן ויחקור, הוא יגיע פה לסוג של פרדוקס. מה זאת אומרת סוג של פרדוקס? נגיד שלדוגמה שהעולם קיים בשביל סיבה כלשהי, נמציא איזה סיבה, העולם קיים כדי לבטא את הפוטנציאל של המציאות. כמו נגיד שאומרים יש איזה כוח,
שיש לו פוטנציאל, הוא רוצה לבטא את עצמו, ואז הוא מתבטא דרך העולם. אז נניח שהתכלית שלשמה העולם קיים זה כדי לבטא את הפוטנציאל. עכשיו, אם נגיד לדוגמה שהתכלית של העולם זה כדי לבטא את הפוטנציאל של היקום, אז יכול להיות שהתכלית של האדם זה לבטא את הפוטנציאל שלו, לדוגמה, אוקיי? אבל מי שיסתכל בעין אמיתית על העניין הזה יראה שיש פה פרדוקס מאוד רציני. והפרדוקס הוא שכל תכלית שאנחנו ניתן לקיום של העולם, אנחנו נראה שמצד האמת, בסופו של דבר אנחנו נגיע למצב של אין תכלית, אין ייעוד. מה זאת אומרת? נגיד שהתכלית של הקיום של המציאות, זה כדי שהמציאות תבטא את הפוטנציאל שלה. עכשיו מה נשאל? נשאל, אוקיי, ומה התכלית ומה המטרה שלשמה המציאות רוצה לבטא את הפוטנציאל שלה? ואז נמציא את הסיבה אחרת, נגיד, לא, התכלית של המציאות זה לא בשביל לבטא את הפוטנציאל, זה בשביל נמציא איזה משהו אחר. ואז נשאל, רגע, ומה הסיבה של הסיבה? כאילו כל סיבה שניתן לקיום של המציאות, תמיד נוכל לשאול, ומה הסיבה שהסיבה הזאת עצמה קיימת? הרי שום דבר הוא לא מחויב המציאות. אפילו זה שהמציאות קיימת, זה לא מחויב. יכול להיות שהמציאות, יכול להיות שהעולם שלנו יהיה קיים, יכול להיות שלא יהיה קיים. לא מוכרח שהעולם הזה יהיה קיים. בעוד על פית המילימטר, בעוד על פית השנייה, יכול להיעלם כל היקום שלנו, כל המקום וכל הזמן. הכל יכול להיעלם, והשיחה הזאת הסתיימה כלא הייתה, וזהו, והכל נשכח. כאילו זה מעולם לא קרה, אירועים האלה מעולם לא התרחשו. כאילו, לפחות מרגע אחד, הכל יכול להיעלם. עכשיו, זאת אומרת שאפילו הקיום של העולם הוא בכלל רק אפשרות. עכשיו, אם אפילו הקיום של העולם הוא רק אפשרות... זאת אומרת, הקיום של העולם הוא לא מחויב המציאות? כן, ברור. עצם זה שאתה שואל אם הוא מחויב המציאות, זה אומר שהוא לא מחויב. למה? כי אם אתה שואל האם חייב שהעולם יהיה קיים, זה בעצם נובע מכך. לא חייב. אבל סביב, ברגע שבן אדם שואל האם חייב שהעולם יהיה קיים, זה בעצם נובע מכך שיכול להיות שהוא לא יהיה קיים. אז אם אתה מסוגל לחשוב שלא יהיה קיים, אז הוא לא מחויב שהוא יהיה קיים. כאילו יש לנו מציאות כללית, כאילו יש לנו מציאות כללית, שבתוכה יש אפשרות שיהיה... עכשיו מציאות העולם קיים? כרגע קיים. כן. קיים. עכשיו כאילו, יש גם את האפשרות שזה לא יהיה קיים? קודם כל, קודם כל מצד האמת, קודם כל מצד האמת, גם כרגע הוא לא קיים מבית מסוים. כאילו יש את מה שתמיד הסברנו, יש את הנפרדות שלנו שזה קיים, ובו זמנית יש גם את הלא קיים. כאילו מנקודת מבט מסוימת, גם כל מה שיש פה לא קיים בכלל, אנחנו לא מדברים עכשיו, מנקודת מבט מסוימת. כן. אבל הרעיון הוא שיש מציאות כללית שבתוכה יש את היקום. ואני רוצה להסביר, כשאני אומר את המילה מציאות, אני אף פעם לא מתכוון ליקום. אנשים חושבים שהמציאות זה היקום. היקום, הקוסמוס, מה שקרה אחרי המפץ הגדול, אחרי הזמן והמקום, אבל זה לא נכון. המציאות זה הדבר שהוא חסר מקום וחסר זמן, שבתוכו נוצר הזמן והמקום. עכשיו, המציאות, כמציאות היא מחויבת המציאות. זאת אומרת, המציאות חייבת להיות קיימת. כאילו משהו חייב להיות קיים, אתה יכול להגיד עם זמן בלי זמן, עם מקום בלי מקום, עם סיבה בלי סיבה, עם קוסמוס בלי קוסמוס, אבל משהו חייב להיות קיים. רגע, תגיד, מה שהיה לפני המפץ הגדול, המציאות, היא כוללת מאז גם את מה שקיים היום? תסביר את השאלה. זאת אומרת, שאני לא אסביר את השאלה, נגיד, מה זאת אומרת כוללת? לפני המפץ הגדול? לפני שהיה זמן ומקום, כן. היה את המציאות של עכשיו? מצד האמת היה. היה אבל בצורה אחרת. היה בצורה אחרת. זאת אומרת היה, אבל כפוטנציאל, לא כמשהו ממשי, לא כמשהו נפרד. מה שנקרא, הכל היה כישות אחת. עכשיו, התודעה שלך חובה את זה כישויות נפרדות. אבל בכל מקרה, הנושא הוא פשוט. שום דבר בעולם הוא לא מחויב המציאות. אפילו קיומה של המציאות הוא לא מוכרח, כי המציאות יכולה בעוד על פית השנייה להיעלם. לא רק שהמציאות, לא רק שהיקום שלנו יכול להיעלם, הזמן והמקום יכולים להיעלם. לא רק שכדור הארץ יכול להיעלם מהמפה, אלא גם המפה יכולה להיעלם. המפה, המקום, הוא גם הוא יכול להיעלם בעוד פחות משנייה. כי הרי היה מצב שכבר לא היה זמן ומקום. בכל מקרה, מה שאני בא להגיד,
שאפילו המציאות לא מחויבת המציאות, היקום שלנו, וזה בעצם אומר שגם סיבת המציאות היא לא מוכרחת. זאת אומרת, אם אנחנו נאמר שיש סיבה למה המציאות קיימת, הרי זה לא באמת מוכרח, הרי הסיבה הזאת יכולה גם לא להיות קיימת. וזה בעצם אומר שמצד האמת אין סיבה מוכרחת למה המציאות קיימת, הרי זה לא באמת מוכרח, הרי הסיבה הזאת יכולה גם לא להיות קיימת. וזה בעצם אומר שמצד האמת אין סיבה מוכרחת לקיום של המציאות. אפשר להגיד שכביכול יש פה תהליך של סיבה ותוצאה, אבל מצד האמת כל סיבה שלא ניתן למה המציאות הזאת קיימת, תמיד נוכל לשאול מה הסיבה שהסיבה עצמה קיימת. זה אומר שגם אין סיבה מוכרחת שיש ייעוד בחיים. וזה בעצם אומר שאם לכל המציאות כולה, אם לתהליך הכללי אין שום סיבה מוחלטת שצריך להגיע אליה, כל שכן שלא יכול להיות לך כתת תהליך או כמשהו קטן סיבה. זאת אומרת, לא יכול להיות סיבה. זה כיוון, זה דבר אחד. תכף ניתן את זה מאוד, זה כיוון, אבל זה כיוון מחשבה אחת. זאת אומרת, לדוגמה, אם נגיד בן אדם רוצה לבזבז כסף, רוצה, יש לו עכשיו מיליארד דולר והוא רוצה לבזבז אותו, אז הוא מקים עסק והוא רוצה שהעסק הזה יפסיד כסף, הוא רוצה, הוא מקים חברה כדי שהחברה הזאת תפסיד כסף, זה המטרה שלו, ככה בא לו. עכשיו, האם שייך שעובד יבוא בבוקר לחברה וישאל מה המטרה שלי, לאיפה אני צריך להתקדם? אין מטרה, אתה צריך להפסיד את הכסף, מה אכפת לי אם תפסיד אותו ככה או תפסיד אותו ככה. אתה יכול להגיד שהמטרה שלו זה להפסיד את הכסף, אבל הרעיון הוא שאם לתהליך הכללי אין איזה מטרה מוגדרת, אז מה שייך להגיד שלתת תהליך או לאיזה פיפס קטן בתוכו, זה כמו שגרגיר אבק ישאל מה הייעוד שלי, איזה ייעוד, מי אתה בכלל, כאילו איפה, איך אתה, איזה ייעוד, מה, על איזה ייעוד אתה מדבר. עכשיו זה דבר אחד, זאת אומרת מי שיתבונן לעומק, עכשיו יש פה דבר מאוד גדול, יש פה דבר מאוד גדול, כי מי שיתבונן בזה יגלה שבעצם כל מה שנחשב אצל האדם כסיבה, נגיד שקורה לאדם איזה משהו ואומר למה זה קורה לי, למה זה קורה לי, ואז אומרים לו זה לטובה, זה לטובה, כל מיני דברים כאלה, זה לא נכון. כי מצד האמת, כל התהליכים כולם בסופו של דבר הם כביכול מתרחשים ללא סיבה. כי אין איזה דבר אחד שהוא יותר טוב ממשהו אחר, אז מה שייך להגיד זה קורה לך לטובה. מה לטובה? מי החליט שזה טוב וזה רע? זה מתקשר עכשיו, אם אנחנו אומרים שהכל טוב באותו מידה, שכל התהליך כולו הוא כביכול ללא סיבה, אז מה שייך להגיד שלבן אדם יש ייעוד? ייעוד של מי? ייעוד של מה? מאיפה בא לך ייעוד? זאת אומרת, ועוד פעם, צריך להעמיק בדבר הזה, כן? אבל העניין הוא שהתשובה לשאלה האם יש ייעוד בחיים כן או לא, היא תלויה בהבנת האם יש ייעוד למציאות כן או לא. ויש הרבה חוכמולוגים שבטוחים שיש ייעוד, אבל לאף אחד אין תשובה לשאלה מה הייעוד של הייעוד. זאת אומרת, כל ייעוד שלא ניתן הייעוד, שיש מלך שרוצה לגלות את מלכותו. ומה הייעוד שלשמו רוצה לגלות את מלכותו? יש כוח טוב שרוצה להטיב. ומה הייעוד שבגללו הוא טוב? ומה הייעוד שבגללו הוא רוצה להטיב? בקיצור, זה בסוף אתה מגיע לדד אנד. אתה לא יכול למצוא ייעוד אמיתי למציאות. אז אם אתה לא יכול למצוא ייעוד אמיתי למציאות, איך תמצא ייעוד אמיתי לאדם? עכשיו, העניין הוא שבסופו של דבר, בשכל האמיתי, מי שעוד יעמיק ויעמיק ויעמיק, בסופו של דבר הוא יגיע להבנה שיש ייעוד ואין ייעוד זה אותו דבר, כי יש סיבה ואין סיבה זה אותו דבר, כי סיבה ותוצאה זה אותו דבר, כי לפני ואחרי זה אותו דבר וכו' וכו'. ומהפרספקטיבה הזאת שבה כל אחד, בכלל אין שום שאלה מה הייעוד. זה כיוון אחד. זאת אומרת, בוא נסכם את זה בקצרה. התשובה לשאלה האם יש לאדם ייעוד ואם כן מהו, היא שצריך להתבונן על התהליך הכללי של העולם ולבדוק בכלל האם יש ייעוד לעולם. ואם תעמיק, אתה תגלה בעצם שלעולם כולו אין איזה ייעוד ממש מוגדר. אתה לא יכול להגיד שיש ייעוד, כי בשורש יש ייעוד ואין ייעוד זה אחד, ואז ממילא לא שייך להגיד שיש ייעוד לאדם. זה תשובה ראשונה. עכשיו ניתן תשובה שנייה לגבי זה הובן הכיוון. עכשיו ניתן תשובה שנייה. כשבן אדם שואל מה הייעוד שלי בחיים, יש פה הרבה תשובות לשאלה הזאת. עכשיו, תשובה שנייה היא, כשבן אדם שואל מה הייעוד שלי בחיים, האם יש לי ייעוד, הוא בעצם מניח הנחה. הוא מניח הנחת עבודה שבכלל יש לו בחירה לבחור מה לעשות. לדוגמה, נגיד שיש עכשיו על השולחן, נגיד כוס מים. מה הייעוד של הכוס מים?
הייעוד של הכוס מים, נגיד שאני אשתה את כוס המים. עכשיו, לא, נגיד... לא, הייעוד של הכוס מים זה להכיל את המים שאתה תשתה. כן, כן, אבל למה בכלל, אבל למה נגיד הכוס על השולחן? כדי שאני אשתה את הכוס מים. עכשיו, נגיד שיש פה שתי כוסות מים על השולחן, וכוס אחת שואלת את החברה השנייה, תגידי לי, מה הייעוד שלך? מה הייעוד? אז היא אומרת לה, הייעוד שלי זה שליד אשתה אותי, זה הייעוד שלי. עכשיו, יכול להיות ש... עכשיו, אם היו שואלים אותי, נכון, הייעוד שלך זה שאני אשתה אותך. אבל האם מצד הכוס מים שאח שהיא תגיד שיש לה ייעוד? אין לה, מצידה, אין לה ייעוד. היא לא יכולה לעשות משהו. כשאתה שואל מה הייעוד, האם יש ייעוד ומה הייעוד, זה מתוך הנחה שטוב, אז אם יש לי ייעוד אני אלך לעשות אותו. כאילו שאתה באמת מחליט מה לעשות. אבל אם בכלל אתה לא מחליט מה לעשות, אז מה שייך להגיד? אני לא מחליט מה לעשות. זה שאלה אחרת, אבל אני רק רוצה שיהיה ברור, שכשבן אדם שואל מה הייעוד שלי בחיים, זה אחרי שהוא מניח שהוא בכלל יכול להחליט מה לעשות. אבל אם אתה נגיד לדוגמה מבין שאתה חלק מאיזה משהו יותר גדול, שהמשהו הזה עושה את הכל דרכך. לא, אבל אתה לא יכול, אי אפשר לענות על השאלה הזאת, נגיד אם אתה בצורה הזאת, אם אתה לא מכניס את העניין הזה של אם אני מחליט או לא מחליט. אם אני לא מבין, אם אני מבין שאני מחליט, אז אני מראש יכול להגיד לך, תשמע, אני מחליט. בסדר, בסדר, אני רק אומר שהשאלה האם יש ייעוד, כשבן אדם שואל האם יש ייעוד, הוא בעצם מניח הנחת עבודה שהוא גם יכול להחליט מה לעשות, שיש לו בחירה. ולכן לפני ששואלים האם יש ייעוד, צריך לשאול האם בכלל יש לי בחירה כלשהי. כן. שזו השאלה שתכף אם תרצה נעסוק בה. אבל הרעיון הוא שבהנחה שבן אדם, אני רק רוצה להראות למה מתחבר שאלת הייעוד. אני מניח שאין בחירה. אבל, שאלה, אבל אם אתה מבין... אין שאלה, כי בעצם אני הופך להיות כמו הקיר, כמו... יכול להיות שלקיר הזה יש ייעוד. יכול להיות לדוגמה שלקיר יש ייעוד. מה הייעוד של הקיר? להגן עלינו מפני המזג האוויר. אבל זה הייעוד מהפרספקטיבה שלנו, אבל הפרספקטיבה שלו, יש לו ייעוד, כאילו הוא עומד כאן כדי לשמור עליי? הוא עומד כאן כי הוא לא יכול לזוז, לא כי הוא כדי לשמור עליי. הוא לא? אז היום זה בעצם רק צורת מחשבה. זה רק מחשבה. זה רק רעיון. כל דבר זה רק רעיון. אבל אני בא להגיד שעד שבן אדם שואל את עצמו מה הייעוד שלי בחיים, הוא צריך לשאול את עצמו אם בכלל אני בוחר מה לעשות. עכשיו, למרות שבן אדם בטוח שהוא בוחר, תכף נוכל לדבר על עניין הבחירה. יש גם עוד אפשרות לשנות את זה כאילו בצורה אחרת. אתה יכול להגיד שייעוד, זאת אומרת, זה מטרה מסוימת. נכון? אוקיי. ובעצם כביכול, אם יש מטרה, יש הבדל בין ייעוד למטרה. אותו דבר, נכון? ייעוד, תכלית, מטרה, תוצאה, סופית. אז אם עכשיו יש מטרה, אז מה המטרה? יכול להיות שאפשר לחשוב שהמטרה זה בעצם לחוות את הדרך למטרה. אבל מה המטרה שלשמה צריך לחוות את הדרך למטרה? אין מטרה. זה הרגע. ברגע שאתה מגדיר מטרה, ישר נגיד לך, ולמה זה המטרה? אולי יש מטרה אחרת. אתה לא יכול להגדיר מטרה. אז ממילא אין מטרה. כן. אז אולי אתה יכול לדעת שאתה כביכול בדרך למטרה הנכונה, מתי שאתה חווה את הדרך בצורה הכי טובה. מי אמר? אולי הפוך. לא, כן. אולי רק כשאתה סובל אתה בדרך למטרה. אתה חווה את הדרך. השאלה לא איך אתה יודע אם אתה בדרך למטרה או לא, השאלה אם יש מטרה או אין. לא, אבל גם נגיד... יכול להיות שאין בכלל מטרה, אתה יכול לחוות מה שבא לך עם מטרה. גם להבין אותך זה מטרה? לא יודע. אתה רוצה להבין אותי, אתה מבין אותי, אבל מי מחשב שיש מטרה? אולי המטרה שלך זה להילחם ברצון שלך להבין אותי. אולי אתה באת לעולם כדי לשבת פה, לרצות להבין אותי ולהתגבר על זה, להגיד לא רוצה להבין אותו. אולי זאת המטרה. איך אתה יכול לדעת? אין מטרה, איזה מטרה? אתה כרגע רוצה להבין אותי, אז אתה מבין אותי, אתה מנסה, אין פה מטרה, איזה מטרה, זה מה שאתה רוצה. אתה החלטת שזה מה שאתה רוצה, בעוד שנייה אתה יכול להגיד שאתה לא רוצה. אין פה כללים קפואים. עכשיו אני רוצה לתת עוד כיוון מחשבה שהוא די פשוט, הוא פשוט מדי, אבל הוא כאילו מאוד פשוט. נגיד שיש מטרה לחיים. יש מטרה. יש ייעוד, לכל בן אדם יש ייעוד. עכשיו נשאל שאלה פשוטה. בן אדם נגיד משיג את הייעוד שלו. מה קורה איתו אחרי שהוא משיג את הייעוד שלו? הוא מת? מה קורה? סתם שאלה, נגיד שמישהו עכשיו בא ואומר יש ייעוד, כן, אוקיי, יש ייעוד, מקובל. מה הייעוד? הייעוד להגיע לשם. אוקיי, נגיע לשם, מה עכשיו הייעוד? בוא נלך על הצד שיש ייעוד. ואחרי שהגעת לייעוד, מה קורה אז? לכבוש עוד ייעוד. לא, רגע, יש רק שתי אפשרויות. אחרי שהגעת לייעוד הסופי שלך, או שעדיין יש לך עוד ייעוד או שאין לך, נכון? יש רק שתי אפשרויות, נכון? נניח שבן אדם בא לעולם כדי להכיר את עצמו, בסדר? נניח הוא בא לעולם כדי להמציא, להכיר את עצמו, בסדר? הלך, ישב במערה, הכיר את עצמו.
מה עכשיו קורה איתו? למה הוא חי? לאיפה עכשיו הוא צריך להגיע? לא, אני שואל, לאיפה הוא צריך להגיע? עכשיו, אם גם אחרי שהוא מגיע לייעוד שלו, הוא עדיין מחפש ייעוד, אז מה עשינו כאן? טוב, תקשיב, אתה תתקדם לייעוד, ואחרי שתגיע לשם, נמציא לך עוד ייעוד. וכל פעם נמציא עוד, אז מה עשינו פה? מה, אם בכל מקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז זה כבר לא משנה, מה אכפת לי אם אני... כאילו אין כבר שום משמעות לייעוד, אם בכל מקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז מה המשמעות של ייעוד? זה כמו בן אדם רודף אחרי האושר, וכל מה שהוא משיג הוא תמיד, תמיד יש עוד ייעוד, אז זה כבר לא משנה, מה אכפת לי אם אני... כאילו אין כבר שום משמעות לייעוד, אם בכל מקרה תמיד יש עוד ייעוד, אז מה המשמעות של ייעוד? זה כמו בן אדם רודף אחרי האושר, וכל מה שהוא משיג הוא תמיד רוצה עוד, אז מה זה נתן לך? עכשיו, מה מצד שני? מצד שני, אם בן אדם ישיג את הייעוד שלו, הוא יפסיק לחפש ייעוד. בן אדם אחרי, בהיגיון הפשוט, לא בהיגיון של הטיפשים. הטיפשים, מבחינתם, אני רוצה את הייעוד שלי, ואחר כך שיהיה לי עוד, ניתן עוד ייעוד. כמו אחת מה, אחת הטעויות הכי גדולות בעולם, זה הטעות של גן עדן וגיהנום. אנשים בטוחים, סגורים על הקונספט, חלק מהאנשים על הקונספט של גן עדן וגיהנום. וכולם בעולם בטוחים שיש גן עדן וגיהנום. כולם. מה זאת אומרת כולם? גם מי שחושב שאחרי המוות זה נגמר, גם הוא חושב שיש גן עדן וגיהנום. למה? הוא חושב שפה בעולם הזה יש גן עדן וגיהנום. כל החשיבה של האדם שהוא חושב שבדבר כלשהו זה טוב, בדבר אחר זה רע, זה חשיבה שגויה. למה זה חשיבה שגויה? כי גם אם יהיה לך הכי טוב בעולם, אתה תמיד תרצה יותר טוב. ותמיד תוכל להגדיל את זה פי אלף, אז הפי אלף יהיה גן עדן והפחות יהיה גיהנום. זאת אומרת, המשוגעים הם מבחינתם, תביא אותם לגן עדן, ואז בגן עדן זה כמו נגיד שואלים מישהו, למה אתה חי? הוא אומר, אני חי כדי לעשות פה מעשים טובים, ואחרי שאני אמות אני אגיע לגן עדן. אוקיי, ושתהיה בגן עדן, למה אתה חי? אין מה, נגיד עכשיו, אוקיי, עשית מעשים טובים, הגעת לגן עדן. עכשיו אתה בגן עדן, מה אתה עושה שם? מה התכלית שלך שם? למה אתה חי שם? אז הוא אומר, לא, שם המטרה שלי זה ליהנות. קודם כל, אם עדיין יש לך מטרה, אז עדיין לא, אתה במצב מאוד חמור, אם עדיין יש לך מטרה. אבל אם בגן עדן אתה רק נהנה, אז זאת אומרת שהמטרה הסופית היא שרק תהנה. אז למה אתה צריך לחכות לגן עדן? תנסה להביא את עצמך פה לתחושה של גן עדן. למה, מה הסיבה שרק אחר כך או לפני כן? ואז נכנס פה הדיון שאנשים כאלה, יש אנשים שחושבים שבגלל שיש להם גוף, אז הם לא יכולים ליהנות מהחיים. זה גם כן איזה שטות. אז הם אומרים, לא, רק אם לא יהיה לי גוף, אני אוכל ליהנות מהחיים. אני נכנס לדברים האלה בקצרה, כי זה לא הנושא המרכזי. אבל יש כאלה שחושבים שבגלל שיש להם גוף, הם לא יכולים ליהנות מהעולם. הוא אומר, אחרי שאני אעזוב את הגוף, אני לא יכול ליהנות פה. כי פה יש גוף, איך אפשר ליהנות עם גוף? הגוף מגביל אותך, מצמצם אותך, בלה בלה כלשהו. ואז הוא אומר, טוב, אחרי שאני אמות, אז לא יהיה לי גוף, אז אני אהנה בענה אמיתית ורוחנית וכו' וכו'. אבל הדבר הזה לא נכון. כי משתי סיבות. קודם כל, גם אחרי שאתה מת יש לך גוף. גם אחרי שאתה מת יש לך גוף. איזה גוף? בדיוק כמו הגוף שפה. מה זאת אומרת? האני של האדם זה הגוף שלו. כשאתה אומר את המילה אני, זה הגוף שלך. לא משנה אם אתה אומר אני על החתיכת בשר הזאת, או שאתה אומר אני על התחושה שלך. שתיים זה גוף. זה לא משנה על מה אתה אומר את המילה אני. עצם קיומו של האני הוא הגוף. זאת אומרת שמצד האמת אין הבדל מהותי בין גוף גשמי לגוף רוחני. שניים זה גוף. זה דבר אחד. דבר שני, נניח שבלי גוף אפשר ליהנות. מי נהנה בלי גוף? התודעה. אבל אותה תודעה נמצאת בתוך הגוף. מבחינתה אין הבדל בין גוף ללא גוף. אני רוצה, אחת השאלות שיש, שזה קשור גם לייעוד וגם עכשיו לנושא שאמרת, אני רוצה לגוף לא גוף, אז תענה בזמנך בקצב. לא, תכף, אז נשאל אותה בנפרד. כי זה קשור שנייה לזה. אבל נשאל אותה תכף בנפרד. בסדר. אני רק רוצה לסיים לגבי עניין של הייעוד. הנושא הוא פשוט. מי שיחשוב על עניין הייעוד, יראה שבסופו של דבר אנחנו מגיעים למצב שבו האדם מפסיק לחפש את הייעוד. זאת אומרת, עושר זה המקום שבו מפסיקים לחפש את העושר. הצלחה זה המקום שבו מפסיקים לחפש את ההצלחה. זה נקרא הצלחה. שאפתנות, אם תגיע לקצה שלה, זה המקום שבו תפסיק להיות שאפתן. בקצה אתה בעצם מפסיק, כי אם אתה עדיין ממשיך אז לא עשית בזה כלום. ולכן זה אומר שהייעוד שלך זה להגיע למצב של אין ייעוד. זאת אומרת, נניח שיש ייעוד כלשהו, ונניח, מה הייתה השאלה? האם יש ייעוד ואם כן מהו? עכשיו בוא נניח שיש ייעוד. בוא נניח שבן אדם ישיג את הייעוד. מה יקרה אחר כך? אחר כך הוא יחיה בלי ייעוד. זאת אומרת שאחרי הייעוד, למה אתה אמור להגיע? למצב של אין ייעוד. זאת אומרת שמה הייעוד שלך? להגיע למצב שבו תיפטר מהרצון שלך להגיע לייעוד.
יש? כן. ועכשיו אני אתן את זה מאוד כיוון, מאוד כיוון, שזה יסגור את העניין מאוד איזה כיוון, לגבי התכלית של המציאות. קודם שאלתי, קודם אמרתי בהתחלה שלמציאות שלנו אין תכלית, כי כל מטרה שלא תגדיר, תמיד נוכל לשאול מה המטרה של המטרה ומה המטרה של התכלית. אבל זה בעצם אומר שהתכלית של כל דבר זה הדבר עצמו. זאת אומרת, אם אנחנו לא צריכים להגיע לשום מקום, אז הסיבה שאנחנו פה זה כי אנחנו פה. זאת אומרת, מובן עכשיו, הייעוד האמיתי של האדם, ממה שאני בא לומר עכשיו, הייעוד של האדם זה לחוות את הייעוד שלו בכל רגע. מה זאת אומרת? דמיין שלבן אדם יש ייעוד מסוים, ואז הוא מגיע אל הייעוד הזה. עכשיו הוא חווה הציע אושר, הציע שמחה, הציע השלמות. עכשיו את אותו דבר בן אדם צריך לחוות בכל דבר, בכל פעולה, בכל פעולה. לחוות הציע ייעוד בכל פעולה. הייעוד של האדם, ואז הכל מתחבר לנו בבת אחת. זאת אומרת, מצד אחד אין לך ייעוד, אתה לא צריך להגיע לשום מקום. מצד שני, יש לך ייעוד, כי אתה צריך לחוות את הייעוד. מצד אחד, אתה צריך להגיע למצב של אין ייעוד, של אני לא מחפש ייעוד. אבל להגיע למצב של אני לא מחפש ייעוד, זה רק אם אתה חווה את הייעוד שלך בכל דבר. זאת אומרת, יש סיבה ואין סיבה התחברו. יש תכלית ואין תכלית. זאת אומרת, אם אתה עושה את הדבר כדי לעשות אותו, אם אתה עושה כי אתה עושה, אם הסיבה והתוצאה מתחברים אצלך, זאת אומרת, למה אתה הולך? לא כדי להגיע, אתה הולך כדי ללכת. למה? אתה לא אוכל כדי לעבוד ועובד כדי לאכול. אתה אוכל כדי לאכול ועובד כדי לעבוד. אם אתה חי ככה, אז אתה בכל רגע של המציאות מפיק 100% הנאה, כי אתה תמיד עושה את הדבר בשביל את הפעולה בשביל הדבר עצמו. ואז מצד אחד אפשר להגיד שאין לך ייעוד, כי אתה לא מנסה אף פעם להגיע לשום מקום. ובצד שני אפשר להגיד שיש לך ייעוד, כי מבחינתך כל דבר הוא הייעוד שלך. ואז בעצם אתה משיג את הייעוד בכל דבר. מובן? עכשיו, אם אפשר לחדד את זה ברמה הפשוטה של קרקע כדור הארץ, אנשים שהם לא במודעות, אוקיי, כל דבר הוא הייעוד לשעצמו ולא המטרה. כל עשייה שהיא, הדרך היא בעצם. עכשיו, ברמה הפרקטית, אנשים שנמצאים פה צריכים להתפרנס לדוגמה, אוקיי, שואלים אותי, מי שואל את אותך עכשיו? בן אדם דמיין שהייעוד שלו זה להיות רופא. ושכנעו אותו, העובד שלו, והוא דוקטור רציני. הוא צריך להציל אנשים שלא ימותו. כן, הוא נהיה רופא, והצטיינות, ועבד בבית חולים, ווואו. פתאום הוא הגיע לשלב שהבין שזה... כן, כשאמרתי שהוא צריך להציל אנשים שלא ימותו, זה היה בציניות, כי בסוף ימותו בכל מקרה, כן? אבל בסדר, הוא צריך להציל אותם שלא ימותו, ו... ברור שזה בציניות. הוא הגיע לשלב שהוא הבין שזה באמת אין לזה שום תכלית וזה לא, הוא כבר נמאס לו כבר מהעבודה הזאת. הוא מבין שאין לו ייעוד עכשיו, שכל צעד שהוא יעשה זה הייעוד. הוא כן צריך להתפרנס פה בכדור הארץ. הוא מבין שלא הוא בוחר את ה... אז אין שאלה בעצם. אז מצד אחד אין שאלה. צריך להתפרנס זה גם ייעוד. להגיד אני צריך להתפרנס זה גם ייעוד. מי אמר שאתה צריך להתפרנס? אולי אתה לא צריך להתפרנס. אוקיי, אז פשוט נגמרו את השאלות. כי אם אני באה בהבנה הזאת, אז אין לי מה לשאול. מה זאת אומרת, מי אמר שאתה צריך להתפרנס? אתה צריך להתפרנס. אתה צריך, צריך זה ייעוד. כן. אם אתה בסוף יודע בוודאות שאתה מת, איך אתה יכול בכלל לעלות על דעתך שאתה צריך לחיות? ואת כאילו, הדבר, אחד הדברים הכי אבסורדים בעולם... לא, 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 איך אתה... לא אמרתי לך להרוג את עצמך, וגם אני עובד וגם אני אוכל. תבין, יש צדיקים, ועוד פעם במרכאות, תמיד זה במרכאות, שהם אומרים, בן אדם לא צריך לעשות השתדלות לעבוד. הוא צריך לשבת על הכיסא, ללמוד תורה, ואלוהים מביא לו את הפרנסה. אתה לא צריך לעשות שום השתדלות לפרנסה שלך, הכל יבוא לך מהשמיים. עכשיו, מה ההוכחה שהם טועים? זאת אומרת, לא, מי אמר, לא בטוח שהם טועים, אבל מה ההוכחה שהם לא מקיימים את מה שהם אומרים? כי מצד האמת, גם לאכול ארוחת בוקר זה נקרא לעשות השתדלות של פרנסה. זאת אומרת, כמו שלעבוד כדי להשיג את האוכל, בן אדם עובד כדי להשיג אוכל, כדי לאכול, כדי לחיות. עכשיו, מה הוא אומר? הוא אומר, תקשיב, אתה לא צריך לעבוד כדי להשיג את האוכל. אתה צריך להאמין באלוהים שהוא יביא לך את האוכל וזהו.
אבל אם אתה כבר מאמין באלוהים שיביא לך את האוכל, אז תאמין באלוהים שעשות לך בריא בלי לאכול. אם אלוהים יכול להביא לך את כל האוכל בלי לעבוד, אז למה אתה בכלל צריך לאכול? אל תאכל גם כן, תאמין בו. שב, תלמד חזק, ושיבוא לך, ושתהיה בריא, תחיה בלי זה. יותר מזה גם כן, למה בכלל אתה צריך ללמוד? הרי למה אתה לומד? יש פה עוד קטע. ושתבינו, יש פה דרגות. כי פרנסה זה לאו דווקא לעבוד כדי להרוויח כסף. פרנסה, גם לפרנס את הגוף, גם לאכול ולשתות ולישון, זה גם נקרא פרנסה, אתה מפרנס את הגוף שלך. ועכשיו אני רוצה לתת את זה בעוד הקצנה. אז קודם כל, הוא שאומר שהוא לא צריך לעבוד כי הוא סומך על אלוהים שיפרנס אותו, אז למה בכלל אתה אוכל? תסמוך על אלוהים שיפרנס לך את הגוף, שייתן לך לחיות בלי לאכול. אומר שהוא לא צריך לעבוד כי הוא סומך על אלוהים שיפרנס אותו, אז למה בכלל אתה אוכל? תסמוך על אלוהים שיפרנס לך את הגוף, שייתן לך לחיות בלי לאכול. הוא אומר, לא, אבל אלוהים החליט שבעולם צריך לאכול כדי להיות בריא. טוב, אז אלוהים החליט שצריך לעבוד כדי להביא את האוכל. עכשיו אני אתן את זה, יקצין את זה עוד יותר. בוא נניח שבן אדם יושב בחדר סגור ויגיד, אני עכשיו רק לומד, מאמין באלוהים, אני גם לא אוכל. אני מאמין באלוהים שיעשה אותי בריא גם בלי לאכול. נגיד, גם הוא לא באמת מאמין באלוהים. למה? כי מה הוא עושה? הוא לומד. למה הוא לומד? כי הוא אומר, אם אני אלמד, אז אחרי שאני אמות, אני אקבל גן עדן. אבל אם אתה, אז זאת אומרת שהוא עובד בשביל פרנסה לעולם הבא. יש אחד שעובד, הוא אומר, אני לא צריך לעבוד בשביל פרנסה, אל תשתדל לפרנסה, אל תסמוך על אלוהים ותן לך פרנסה. אבל אם אתה כל כך מאמין באלוהים שהוא טוב, ושהוא עושה הכל בחינם, אתה חל חשבונו, והוא יכול לפרנס אותך, והוא מפרנס את כל העולם, למה שהוא לא יפרנס אותך? אז אותו דבר גם ברוחניות, למה אתה צריך כל כך להתאמץ, לעשות כל כך הרבה פעולות? כדי לקבל איזה משהו טוב לעתיד לבוא. איך זה עונה לתשובה לדוקטור? שזה רגע אחד, זה היה לגבי העניין של האם לגבי העניין שצריך פרנסה. עכשיו, מצד שני, אבל מי באמת אמר שצריך פרנסה? מי החליט את זה? זה בן אדם מחליט. עכשיו, מה האבסורד פה? שחייבים לזכור את האבסורד. משהו פה לא הגיוני בסיפור. לא יכול להיות שבן אדם בא לעולם, מת בסוף, והוא בטוח שהוא צריך להתאמץ כל כך הרבה קשה כדי לא למות, למרות שהוא בסוף יודע שהוא ימות. משהו פה לא מסתדר, כאילו. הרי מראש אתה יודע שבסוף תמות. אז למה אתה מתאמץ כל כך קשה לא למות? כאילו, זה לא הגיוני. כאילו, בן אדם קם בבוקר, הולך לעבוד, מזיע, מתאמץ. הבוס שלו צועק עליו, הלקוחות שלו צועקים עליו, והוא מתאמץ. ולמה אתה מתאמץ? כדי שיהיה לי מה לאכול. ולמה אתה רוצה לאכול כדי שאני אחיה? אבל אתה לא קולט שבסוף אתה מת. כאילו, מה אתה כל כך מתאמץ? אם אתה מבין את זה, אז פתאום אתה מאבד את המשמעות. כאילו, אתה חיים הופכים למון שם, כאילו מאוד. יכול להיות, לא אכפת לי עכשיו מה החיים הופכים. השאלה מה האמת קודם כל. החיים מבחינתי שיהיו רעים. נגיד שזה האמת, עכשיו פתאום אתה... לא יודע, קודם כל זה לא נכון. לא, אבל השאלה נכונה, לא אכפת לי שבן אדם יאבד את המשמעות, השאלה, אבל היא נכונה. אם אתה, משהו פה לא הגיוני בהתנהלות של בני אדם, הם כאילו מתאמצים להשיג משהו שהם מראש יודעים שהם יפסידו אותו. זאת אומרת, זה כמו נגיד שקבוצת כדורגל מתאמנת, למרות שהם מראש יודעים שהם יפסידו במשחק. אז הם ישבו ויחכו למות פשוט. יכול להיות, כן, אולי, אני לא יודע, אני דרך אגב לא יושב ומחכה למות, אני רעב, אני אוכל. אפילו אם אני צמא, אני שותה. נכון. באופן קבוע, אז תשבו, תחכו למוות. זה היה שלוש שאלות בכלל. תכינו שאלות, אתם שואלים שאלות, אז... אני שואל שאלה עקרונית, האם זה... יש לכם שאלות, תשאלו את השאלות, אבל אין שאלה באמת. אין שאלה. אני רוצה לתת דוגמה. נגיד שעכשיו בן אדם צריך לצאת לשדה קרב. והוא אין לו כלי נשק בכלל, אין לו שום כלי נשק. הוא עכשיו יוצא לדו קרב, הוא יצא לדוקרב, כמו במערבונים. אחד מול השני הוא יצא לדוקרב עם מישהו שהוא יש לו אקדח? יש לו נשק אוטומטי, יש לו תותח? Okay. יש לו, והוא אין לו שום כלי נשק. האם זה הגיוני שבן אדם בלי כלי נשק, שיודע מראש שהוא יפסיד להוא שנמצא עם כלי נשק, האם זה הגיוני שהוא יתכונן לדוקרב? למה אתה מתכונן? הרי בכל מקרה בסוף אתה מת. כאילו, זה לא, משהו פה לא הגיוני בסיפור. אם אתה מראש יודע שהקבוצה שלך תנצח, אז למה אתה מתאמץ כל כך? אם אתה מראש יודע שבסוף תמות, למה אתה כל כך מתאמץ? כאילו, מה העניין? זה לא הגיוני, משהו פה לא הגיוני בסיפור. אני יודע את התשובה, אבל יש פה משהו לא...
משהו פה, אנשים מטורפים על כל הראש. כאילו הוא מתאמץ, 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 הוא מפחד שיפטרו אותו. למה אתה מפחד שיפטרו אותך? שלא יקרה לי. ומה יקרה? ואם זה יקרה, לא, לא, שלא, ואז אני חולה ואני אמות. אבל זה פותח לך את השאלה, מצד אחד. ואז מצד שני, אז מה? קודם כל, מי אמר ש... אתה שואל אם זה נכון, אז מה עכשיו? לא יודע, צריך לחשוב. אני לא מפחד משאלות. השאלה היא במקומה עומדת. לא אכפת לי מה, מה התשובה תהיה, ולא אכפת לי כמה סחחורת גורם את השאלה. השאלה צריכה להישאל. מי שיש לו כאבי ראש, שיקח... שיקח, לא נעשה פרסומת לזה, אסור. קיבלתי תשובה, ומה עכשיו? רגע. נו. יש פה עוד פעם. ועכשיו יש פה עוד שאלה. נניח שאומרים לך, אתה לא צריך לאכול, קיבלת פטור מלאכול, אתה באמת יכול לא לאכול? אתה בכל מקרה תרצה להמשיך לאכול. אנחנו עוד פעם חוזרים לקטע של הבחירה, האם בכלל יש לך בחירה? נכון, אין ייעוד, אין בחירה, אז אין שאלה. אבל הוא לא מבין את זה ככה. אז איך אתה חושב שאני מבין? אני יכולה לשאול עכשיו שאלות שאנשים שואלים אותי, לא, בסדר, כדי שאני אחדד אותם. שבאמת פעם ימינו אותי, מבחינתי באמת כבר אין שאלה. זה לא שאני אשאל שאלה, תענה לי עוד פעם שאין בחירה. אני אומר לעצמי, אני שואל אותך, כי אני חושב לעצמי, סבבה, כי כל הבעיות האלה, כביכול, השאלות שלהן הן שאלות, אבל ברגע שאתה מבין, בסופו של דבר, שאין ייעוד, אז אין השאלה הזאת משמעות בכלל, כי אין ייעוד. כי זה לא משנה תכלס. כשאין ייעוד, אם באמת בן אדם חווה שאין שום ייעוד, הוא חווה צי השלמות, הוא אף פעם לא חי יותר טוב מזה. מצוין. למה? רגע, למה? כי אם אין ייעוד, תבין, לחוות, מה זאת אומרת אין ייעוד? מה זה לחוות אין ייעוד? לחוות אין ייעוד פירושו לחוות שאין שום דבר בעולם שיש לו ייעוד. ואז יש זרימה מוחלטת. רגע, רגע, שנייה. כי אם בן אדם אומר לחיים שלי אין ייעוד, אבל לעולם יש ייעוד, אז הוא לא, עדיין לא הגיע לאין ייעוד המוחלט. הרי איך התחיל כל הסיפור? השאלה מה הייעוד של האדם, היא בעצם נובעת מזה שהאדם חווה שלפעמים יש ייעוד לדברים בעולם. משם התחיל העניין. עכשיו נגיד שבן אדם הולך ברחוב, פתאום נופל עליו, מישהו נופל עליו מלמעלה מים. הוא שואל, רגע, למה נפל עליו מים? מי זרק את זה? מה, הוא שטף את הבית או שהוא רצה לשפוך עליו? זאת אומרת, הוא מחפש את הייעוד. למה בן אדם רע לו בחיים? כי הוא מחפש ייעוד. סיבה. הוא מחפש סיבה, קורה לו משהו, ולמה אני חולה, ולמה אני בריא, ולמה זה הצליח לי. הוא באמת חושב שיש סיבה למה זה קורה. עכשיו, אם בן אדם מגיע להבנה, אם בן אדם קצת מתבונן בדברים, הוא אומר, רגע, בוא, לאיפה הכל, לאיפה כל הסיפור הזה הולך? יש פה עולם שלם של אירועים, לאיפה כל התהליך כולו הולך? כאילו, במקום להסתכל לאיפה אני מתקדם, אדם צריך להסתכל לאיפה העולם הזה מתקדם. כאילו, מה קורה פה? כאילו, מה, לאיפה כל הדבר הזה זורם? ואם אתה קולט שהדבר הזה זורם לשום מקום, ולמה הוא זורם לשום מקום? לא כמטאפורה, גם כפשוטו, למה הוא זורם לשום מקום? כי הוא בא משום מקום. המקום נוצר משום מקום וחוזר לשום מקום. זה מחזוריות כזאת, מקום אין מקום, מקום אין מקום. הרי יש לך, כאילו, היווצרות ואחר כך זה העלמות, היווצרות והעלמות. ואם בן אדם מבין את זה, אז ממילא הוא מבין. כאילו אם בן אדם חווה שלשום דבר אין סיבה, אבל הוא חווה את זה במוחלטות, ממילא זה אומר שכל דבר הוא הסיבה של עצמו. ואם בן אדם נגיד חולה, גוסס, והוא סובל, והוא אומר למה, למה זה קורה לי, והוא מבין ש... אתה יודע למה זה קורה לך? כדי שזה יקרה לך. כל התהליכים כולם בעולם קיימים כדי שזה יקרה לך, זה הייעוד. אתה יודע מה הייעוד שהעולם קיים? כדי שעכשיו תסבול. הוא באמת חווה את זה, לא לטובה או איזה שטות אחרת. הוא באמת חווה שכל הייעוד של כל העולם כולו נוצר בשביל שעכשיו תסבול. או להפך. לא משנה, כל דבר. לא משנה, לא. לא משנה, אז הוא נהנה. הוא אומר, וואלה, כל העולם כולו נברא בשביל עכשיו, אז ברור שטוב לי.